למה את לא עונה לטלפון? אתה חזרת לעשן? בוקר טוב גם לך. אני מנסה להשיג אותך בטלפון כבר שעה. לא שמעתי אף טלפון מצלצל כאן. שחת את התגבלת שלה, רצה שתביא לה אותו לבית ספר ולא הבאת. כך. מה זה? התראה מחברת חשמל, חוב של 1,000 שקל. למה שלחו את זה אליי? כבר אמרת להם שאתה לא גר כאן יותר? טוב, תירגעי, מה את כועסת? אני גרה בווילה בנווה מגן, אני לא רגילה לקבל התראות מחברת חשמל, איתן. למה לא טוב פה? טוב ששמת לב, המכונה התקלקלה. מתי? מתי שלא היית כאן. אתה לא מתכוון להסתכל על זה? אני אזמין מישהו שיתקן את זה. מתי? מיכאל בא לראיין אותי עוד שעתיים. מה, הוא ראיין אותך לבד? אין לך מה לדאוג, אני לא הולכת ללכלך עליך. תודה. זה לא בשבילך, זה בשביל הילדות, פשוט... לא רוצה שהם יראו שאני מלכלכת עליך לפני כל העולם. טוב, אני הלכתי. אתה לא מסוגל להישאר 5 דקות לדבר איתי? דברי אליי כמו בן אדם, אני אשאר כמה שתרצי. לא יכולה להמשיך ככה, נטע. ככה איך? לא לעניין שישארי בבית כל היום. מה אתה רוצה שאני אעשה? צי קצת. ילדות גדולות, שתחררי קצת. מספיק להם הורה משוחרר אחד. צריכה עבודה, נטע. לא, אני צריכה עבודה. כי את מוכשרת ואת צריכה. אז אני מבינה שההתראה מחברת חשמל זאת רק ההתחלה. לא. אנחנו בבעיות של כסף? מה פתאום? אתה רוצה לספר לי משהו? לא, נטע, נו, תרגעי. חפשי מנהלת בקולנוע ספיר, אולי תלכי לשם. למה אתה רוצה שאני אצא לעבוד? לא יודע, שיהיה קצת תוכן לחיים שלך. יש לי תוכן לחיים שלי. מה, נקות רצפה? איך תסתן. בטוחה שזה סופי ביניכם? בטוח שזה סופי איתך ועם נטע? אל תטיף לי, טוב? אני חושב שזה לטובה. באמת? כן. אם זה חנק אותך, היית צריכה ללכת. מה את צוחקת? כי לשמוע אותך אומר דבר כזה, זה מצחיק. בסדר, בואי נגיד שאני רואה את הדברים עכשיו קצת אחרת. כן, אני רואה. קצת. מה יהיה איתנו, אה? לא יודע. יש לו גרס בארון? שאני אמות. אתה מציע לי לעשות איתך סמים? כולה גרס, תרגי. כבוד יהיה לי לחלוק איתך את הג'וינט הראשון בחייך. יאללה, לך תביא. אני אגלגל. טן, טן. טוב, לך עכשיו. לא. אבל יהיה. ולך. גם יהיה. מה חמודה? אני חושבת שאני לא עושה ילדים. ברור שאת רוצה. אולי לא איתה, אולי את רוצה. די, נו. סתם הגרס עושה שתדברי ככה. זה לא הגרס. מה, את לא רוצה ילדים? אז בשביל מה ניסית? בשבילו. מה זאת אומרת? המורה רצה.
אז מה? גם קצת בשבילי, אמא, שתדע שהכל בסדר, וגם קצת בשבילך. מה בשבילי? לא יודעת, אולי עם הילדים, היה לנו על מה לדבר קצת, והיית אוהב אותי. תגידי, מה, את נורמלית? את יודעת כמה אני אוהב אותך? כי אני אחותך. גם. ואם אני סתם איזה מי שזרקה את החיים שלה, זבל. דווקא בגלל שאת כזאת. אני אוהב אותך הכי בעולם, גלגל. באמת. הערתי אותך? אני יכול לבוא אליך קצת? כן? למה את נשמעת על הפנים? תני לי ארוחת ערב. ביי. ביי. איך זה אין? אמין או לא, איתן, אני טוב לעוד כמה דברים. תעשה חיים.